אנחנו נמצאים בקרוזים, יישוב שנמצא במרכז הגליל, צופה לכנרת, מול הגולן, גליל עליון, עמק החולה, מרכז הגליל. בקושי פסיקה למפה של העולם. היישוב נקרא על שם יישוב מאוד עתיק, מתקופת התלמוד והמשנה. מכאן יוצאים לטיולים, כי זה מקום מרכזי שאתה מגיע לכל מקום. עניין של 10 דקות, 15 דקות, ואתה כבר נמצא בטיול. במתחם רומנטיקן, יש לנו 4 בקתות עץ. הכל פה נבנה במחשבה תחילה. המון המון עבודה עצמית עם עץ גלילי, שזה עץ האקליפטוס. כל הצמחייה הירוקה הזאת, זה חלק מהגליל, זאת האווירה, וזה חלק כפרי. אנחנו היום ניסע לראות חלק קטע מהמים שזורמים מנחל הג'ילבון, שזה מקום יפה, בסביבות קרוב לגדות. מי שמגיע לכאן הוא נהנה מחוויה ייחודית של טבע, מים, נופים. אני משתדל לתת לכל אחד את הטעימות ממה שמתאים לכל אחד. יש כאלה שאוהבים רחוב ונותן להם מסלולים לרכב. יש כאלה שאוהבים טיולים רגליים, אז אני מציע את היהודיה, בריחת המשושים, את הזאקי. הרבה מאוד תיירות נוצרית נהנים מהאזור. הם גם מגיעים לביקורים בכנסיות שהם חשובים להם, לדת שלהם, וגם מגיעים לנופים ולשמורת הטבע ולהרי הגולן, והם נהנים. כל טיול שלהם זה פשוט חוויה. כי יש בה רוח צפונית ופריחת כלנית, עלונים עתיקים בני מאה, ונערות יחפות מחייכות ויפות. את הטיול שלנו אנחנו מסיימים בנחל דרדרה עם קפה, פשוט קינוח שנותן את הטעם להמשך, וטעם של עוד. בואו לגליל פשוט ליהנות.